שלום לכולם, השם שלי הוא אלכס, היום אני הולך לשחק במשחק חדש ומטורף ברובלוקס. אני הולך להפוך לצב נינג'ה הכי חזק ומטורף ברובלוקס. זה משחק שיצא ממש לא מזמן, בואו נתחיל. אוקיי חברים, זה המשחק. וואו, יש פה את כל הדמויות, לאונרדו, מיכאל אנג'לו, דונטלו ורפאל. תקשיבו, למה לאונרדו הוא עולה הכי קצת? אני לא יודע, אבל תמיד רציתי להפוך להיות צב נינג'ה מטורף. וואו, אוקיי, אנחנו הולכים לבנות בית מטורף. זה משהו שמביא לנו כסף. מגניב, אוקיי, אחרי כמה שניות זה מעלה לנו את הכסף. 300 מטבעות כל שנייה. יפה. יש לנו מספיק כסף כדי לקנות את הכניסה לבית. הוא מגניב, הבית שלנו מתחיל לאט לאט לקבל צורה, אנחנו צריכים להשיג עוד כסף. אוקיי, יש לנו מספיק כסף לחומות פה. וואו, תקשיבו, זה נראה מתחיל לקבל צורה. חסר לנו עוד כסף בשביל נשקים. וואו, אני חייב לקבל נשקים. יש לנו 11,000 דולר. וואו, תקשיבו, הכסף פה עולה ממש מהר. כסף עולה פה ממש מהר, מקבלים כסף כל שנייה, וואו, תראו איזה נשקים מטורפים אפשר לקבל פה. אנחנו יכולים לקנות את הנשק הכי גרוע בינתיים, שזה, אוקיי, אני יכול לקחת את זה. וואו, אוקיי, זה חרבות מגניבות, קטנה. אני לא חושב שזה נשק כזה גרוע, הוא נראה לי מאוד מגניב, ואני יכול להרביץ לו. וואו, אוקיי, אנחנו מרביצים לו וזה מביא לנו כסף וזה מביא לנו גם שיקויים כאלה. וואו, ואז אני יכול להפוך להיות לאונרדו ברגע שאני אשיג 100 כאלה. אוקיי, בואו נמשיך להרביץ לסק הזה בכל הכוח כדי לקבל ממנו עוד חסר לנו עוד 55. חסר לנו עוד 55, רגע, למה זה, פה זה גם זורק לנו דברים, אוקיי, מגניב, מגניב. אוקיי, פה זה זורק לנו מדי פעם. How to earn, אנחנו צריכים להרוג אנשים אחרים, להרוג, אפשר להרוג כאילו שחקנים אחרים ברובלוקס, ותראו, יש פה כאלה שאפשר ללכת ולהשיג, אבל אנחנו צריכים קודם כל להשיג איזשהו רכב שנוכל בעזרתו בעצם להתחיל לנסוע פה. השגנו שטיחים, ושטיחים זה מכובד. עוד חומה, תקרה, בית שלנו מתחיל להיראות ממש ממש טוב. בואו נשים קצת אורות בשביל האווירה בבית. עכשיו יש לנו תאורה, מה עוד אני יכול לקנות פה? אני לא רואה עוד משהו שאני יכול לקנות, אולי בחוץ יש לנו עוד כסף. איך אני משיג מכונית או משהו בסגנון? אוקיי, פה אני יכול לקנות אוטו או build your vehicle. כן, הצגנו, אין לי מספיק כסף. לא, חברים, אין לי מספיק כסף. אני יכול לרוץ מהר, אם אני עושה ספרינט אני יכול לרוץ מהר, ואני יכול לקנות פה אוטו. וואו, אפשר לקנות פה מכוניות. בואו נראה איזה מכוניות אני יכול לקנות. וואו, אנחנו, אין לנו כסף לשום דבר. זה עולה כאלה. יש פה מכוניות מטורפות, אבל זה עולה הרבה כסף. אני יכול לקנות סקייטבורד אולי. אפילו בשביל סקייטבורד אין לי מספיק כסף. טוב, בואו נלך לחסוך קצת כסף. אני צריך 15,000 בשביל 15,000 בשביל להשיג בעצם סקייטבורד. וואו, יש פה כזה של פיצה. וואו, מיי גאד, מגניב. מגניב הגרפיטי של הפיצה. אפשר לקנות פה עוד קופסאות ודברים כאלה, כדי שזה ייראה יותר מגניב הבית שלנו. אני אסוף פה את כל המטבעות. תקשיבו, חסר לנו עוד 13 בשביל להשיג בעצם להפוך לאונרדו. אוקיי, אנחנו תכף מצליחים עוד 4. עשה לנו עוד 4, אני מניח שתכף אנחנו נשיג את זה. צריך קצת להרביץ לסק הזה. אני לא יודע אם יש סקים יותר חזקים או לא, אבל לא יוצא לי בינתיים. יש, הסקתי מספיק בשביל לקנות את לאונרדו. הפכנו ללאונרדו, חברים. לאונרדו הוא הכי חכם בחבורה, נראה לי. הוא המנהיג, אני לא יודע למה הוא עולה הכי פחות. נכון? או שאני טועה. אני חושב שהוא המנהיג של החבורה, אם אני זוכר נכון. ראיתי את הסדרה הזאת מזמן, לפני הרבה מאוד זמן.
אז אני לא בטוח במיליון אחוז, אבל אני חושב, אני חושב. בכל מקרה, יש לנו מספיק כדי לקנות לנו, כדי לקנות לנו סקייטבורד, ועכשיו אנחנו יכולים לנסוע ובעצם ברחבי העיר ולחפש דברים. אולי אני אקנה נשק יותר טוב, בואו נראה. עדיין אין לי מספיק, אין לי מספיק טוב. בואו נעשה סיבוב בעיר. איך אני נוסע, מגניב, מגניב, אני יכול לנסוע יותר מהר? לא, אבל אנחנו יכולים לטייל פה בניו יורק סיטי, אנחנו הולכים לטייל בניו יורק. יש לי פה כזה, אני יכול להרביץ לזה, וזה נראה לי יביא לנו, מעניין כמה זה יביא לנו. זה אמור להביא לנו כאלה ירוקים, שיקויים ירוקים כאלה. סוג של וירוסים ירוקים כאלה. וואו, כמה זה הביא לנו, כל אחד כזה מביא 50, וואו, אוקיי, זה מטורף, כל אחד מביא 50, זה ממש מגניב. השגנו כבר 500, 500, עדיף לטייל בעיר, אני אגיד לכם את האמת, בעיר משיגים דברים יותר מגניבים, כאילו משיגים את זה יותר מהר, ושלא יהרגו אותנו פה אנשים אחרים או כאלה. אוקיי, מה זה, יש פה אנשים, אם מלא, אני יכול להרוג אותם. אני מלא, יש פה חיילים. תבואו אליי, אתם לא תוכלו להרוג אותי! וואו, אין לי הרבה חיים, אין לי הרבה חיים, אבל הצלחתי להרוג אותם. אוקיי, הצלחתי להרוג אותם. מסתבר שיש פה כל מיני חיילים ששומרים על המתקנים האלה. כנראה הם לא רוצים שאני אתחזק ואני אשיג עוד, עוד כוח. החיים שלנו מתמלאים אחרי כמה זמן. אז זה מגניב שהחיים שלנו מתמלאים, אז אין לנו מה לדאוג. אחרי כמה שניות החיים שלנו מתמלאים חזרה אליהם, כן, אתם מגיעים לאפס חיים ואז אנחנו מתים. אז בואו נמשיך לאסוף עוד כאלה, אנחנו צריכים 13,000. אולי אני אחסוך בשביל אוטו יותר טוב. טרקטורון זה עולה 500, 3,000. בואו נשיג את ה... נתחיל לחסוך בשביל ה... טרקטורון הזה נראה לי הרבה יותר יותר שימושי מהסקייטבורד, למרות שבסדרה הם תכלס רטפו, כאילו נסו על סקייטבורדים, אבל אני אסע גם תקשיבו, העיר הזאת ענקית, העיר הזאת ענקית ומטורפת. אומייגאד, יש פה הרבה מפלצות, בואו נלך להרביץ להם, ניתן להם בראש, נראה להם שלא מתעסקים עם צווי הנינג'ה. וואו וואו, אוקיי, יש להם הרבה חיים. אם מלא, רק שלא יהרגו אותי, תמותו! אין לכם סיכוי מולי. וואו, אוקיי, הם זרקו הרבה וירוסים כאלה ירוקים. איך נקרא לוירוסים האלה? עוז, קוראים לזה עוז. לא יודע למה קוראים לזה עוז. אבל אנחנו משיגים הרבה עוזים. וואו, אוקיי, היה כפול, זה היה סוג של כפול כזה. כל אחד הביא לנו 50. יפה, השגנו הרבה, השגנו 2,150. עדיין חסר לנו, חמשת אלפים ומשהו אנחנו צריכים בשביל הרכב השני שלנו. בואו נלך להשיג עוד כאלה, איפה יש עוד ירוקים, הנה פה יש עוד אחד. אני בינתיים לא מנסה להתרחק יותר מדי מהבית שלי. בואו ניתן להם בראש, בואו אליי, תמותו! מעניין אם יש פה בוסים, בטח יש פה בוסים, כי הם רמה אחד, הם... בעצם רק התחלנו את המשחק, אז הם לא רוצים להראות לנו בוסים מטורפים ויותר חזקים, כי אנחנו עדיין רמה אחד, הנשק שלנו רמה אחד. בינתיים הכסף שלנו, אנחנו מרוויחים הרבה כסף, אין לי מושג כמה כסף הרווחנו. נראה לי יש פה בוס, אתם רואים את הדבר הצהוב הזה פה? עם העכבר אני מראה לכם, או שזה שחקן אחר או שזה בוס. אני לא יודע מי זה, אבל... מה אתם אומרים? ללכת לבדוק מה זה הצהוב הזה? מה זה הכתום הזה? לפי דעתי זה בן אדם אחר, אבל יכול להיות אני טועה. יכול להיות זה בוס. בואו נלך לבדוק מה יש פה. לפי דעתי זה בן אדם שהוא מנסה להגן פה. כן, זה בן אדם. אוקיי, יש שם בן אדם אמיתי. אנחנו נלך בינתיים להשיג את הירוקים האלה.
לא יודע, יש פה איזה מקום אחד שאפשר לכבוש אולי, אפשר לכבוש אותו או משהו כזה בסגנון. אני רוצה להשיג מספיק בשביל לקנות הרכב יותר טוב. וואו, מחשמלים אותי. חשמלו אותי. אמנם הסקייטבורד ממש מגניב, הוא גם נוסע מהר, אבל אני מעדיף תמיד לנסוע על משהו יותר מהיר, כי הסקייטבורד בסופו של דבר, עזבו את המהירות, אתם צריכים להתאמץ כדי לנסוע בו, זה מעייף אתכם, אתם צריכים לשמור, אני מעדיף לשמור כוח בשביל בעצם להילחם באנשים ולא לבזבז את הכוח שלי על הסקייטבורד הזה שנראה לי נתקעתי. אוקיי, אנחנו, יש עוד אחד בדרך לבית שלנו, ואולי יהיה לנו מספיק בשביל, אוקיי, חסר לנו 2,000. חסר לנו 2,000, אני לא חושב שנוכל להשיג את 2,000 מהירוק הזה פה, אבל מה שטוב שזה כל פעם עושה ספאון מחדש, זה כל פעם משתגר, אני זוכר שהיה את זה פה בהתחלה, וזה עוד פעם, אחרי זה כמה דקות זה חוזר לחיים, זאת אומרת שזה מתמלא מחדש, אז בואו נמשיך להרביץ לזה בכל הכוח. וכולם פה בינתיים רמה 1. מעניין איך אנחנו מצליחים בעצם להעלות את זה רמות. כן, עדיין חסר לי קצת, חסר לנו עדיין 2,000, נכון? אנחנו צריכים 2,000, כן, אנחנו צריכים עוד 1,500 בערך. עוד 1,500 בוא נראה, אבל מה השגנו פה בינתיים בבית שלנו? וואו, 103,000 מטבעות, זה מטורף. זה מלא, אוקיי, פה הסקתי קצת, לא מספיק, health perk, 15, אנחנו יכולים להשיג עוד 15 חיים, בואו נקנה עוד שטיחים, בואו נקנה עוד קצת decoration, שיהיה יותר יפה, עוד שטיחים, עוד קופסאות ודברים, מיכאל אנג'לו, יש לנו אותו פה בקטן, אוכל פיצה, יפה, הנה עוד צווי נינג'ה, הם מתאמנים פה, הולכים פה מכות, יפה, אהבתי, ווייפון קייס, אוללה, יש פה דברים מגניבים, יש פה דברים מגניבים, עוד ווייפונס, עוד כל מיני, הוא הכי חנון, הוא משחק במחשב שלו כל היום, הוא אוכל פיצה, יפה, בינתיים הבית שלנו נראה מטורף, נראה מטורף הבית שלנו, פה אפשר להשיג עוד, אוקיי, אנחנו חייבים להשיג שחקנים אמיתיים כדי לפתוח פה את המפלצות, וואו, אני רוצה לחסוך לנינג'ה, כוכב נינג'ה, בואו נקנה פה עוד דברים, דאמיז, אוקיי, אנחנו יכולים להרביץ להם? לא. טוב, חשבתי שאנחנו יכולים להרביץ להם, אבל כנראה שאנחנו לא יכולים להרביץ להם. בואו נקנה את הנשק הזה גם. יש לנו עכשיו את הנשק השני. וואו, זה כאלה יותר חזקים. נראה לי הצי הזה רמה 2, הוא נראה לי יותר חזק. בואו נראה אם אנחנו יכולים בעצם לקנות נינג'ה סטארס, כוכבים, ואז נוכל ללכת להרוג אנשים אמיתיים במשחק. בוא נראה את כמה זה חזק. וואו, זה עושה קריטיקל דמג'. וואו, תקשיבו, זה מוריד 12. זה מוריד את זה הרבה יותר. זה יותר חזק. בוודאות זה יותר חזק. הדבר הזה אין לו סיכוי מולי. השק הזה אין לו סיכוי מולי. אנחנו צריכים להשיג 75, אני אחסוך ל-75 ואז ברגע שיהיה לנו כוכבים אני אלך להילחם באנשים אחרים שנמצאים במשחק הזה, אנחנו צריכים להרוג עוד אנשים כדי לפתוח נשקים חדשים בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות, מעניין אם אני לוחץ על זה אז אני משתגע כי מגניב, אם אתם לוחצים פה על הבית זה משוגר אתכם ישירות לבית, בואו נקנה גם את הנינג'ה סטארס, וקנינו גם את הנינג'ה סטארס, אבל הנינג'ה סטארס, וואו, אוקיי, אנחנו יכולים לראות את זה על אנשים, ויש לזה כזה של 50, אנחנו, המקסימום זה 50 מתוך 50, אוי, אין לנו מספיק כסף, אוקיי. אוקיי, בואו נלך לנסות קודם כל להרוג אותם, ואחרי זה נלך לשחקנים האמיתיים, ואולי ננסה לעשות פה את המשימה הזאת, אני לא יודע מה המשימה הזאת עושה. בואו נראה את כמה הנשק החדש שלנו חזק, וואו, זה מוריד הרבה יותר.
תקשיבו שזה מוריד הרבה יותר. יש איזה חזק. זה מאוד חזק. עדיין לא חזק מדי, אבל יש לנו קריטיקל היט. אנחנו יכולים בעצם לעשות הרבה יותר דמג'. וואו, האמת שזה מגניב. האמת שזה מגניב. אנחנו רוצים לאסוף, אנחנו צריכים 3,000 בשביל ה... בעצם, בואו נלך להילחם בבן אדם, בואו נלך לנסות להרוג אותו. אני מקווה שהוא לא יכעס עליי, שאנחנו נהרוג אותו, אני אנסה להרוג אותו לפחות. אז בטח יהיה מישהו מהחברים שלנו, כי הצטרפו לפה הרבה חברים. וואו, הוא רחוק. הוא קצת רחוק, יש פה עוד כמה אנשים. מגניב, יש פה עוד כמה אנשים. טוב, בואו נלך לנסות להרוג את הבן אדם הראשון. אני מקווה שאין לו יותר נשקים חזקים ממני. אבל אם הוא נמצא על הגג, יש מצב שיש לו נשקים יותר חזקים ממני? אני לא יודע. אני לא יודע, בואו נלך לבדוק את זה. אני יכול להיכנס אליו לבית? אם אני, אומייגאד, אוקיי, הוא מוריד לי חיים, אני לא יכול להיכנס לו לבית? אני לא יכול להיכנס לו לבית, וואו, הוא חזק. אוקיי, בואו ננסה להרוג אותו. האם אני יכול להרוג אותו או לא? אני מוריד לו קצת חיים. תמות, תמות, ימלא, אוקיי, הוא בא אליי, רק שלא יברח, והרקתי את הבן אדם הראשון שלי, הצלחנו להרוג אותו. אני לא יכול להיכנס לו לבית, אוקיי, אין אופציה להיכנס לבית, רק אם הוא יוצא מחוץ לבית, אנחנו יכולים להיכנס ולהרוג אותו. הבנתי, בואו נראה האם הוא ירצה להילחם נגדי, או שהוא ימות עוד פעם, אני לא נותן לו להתקרב אליי, אוקיי. לא נותן לו להתקרב אליי, הוא עוד פעם מת. הרגנו אותו עוד פעם, בינתיים בואו נשתולל פה עם המפלצות האלה. בינתיים הרגנו אותו פה פעמיים, בואו נראה אם הוא יבוא אליי עוד פעם. בואו נראה אם הוא יבוא אליי עוד פעם, או שהוא הבין שאין לו סיכוי מולי ואז הוא לא יבוא. יכול להיות הוא הבין שאין לו סיכוי מולי והוא לא יתקרב אליי. אבל נראה שהוא מתקרב אליי. אוקיי, הוא מנסה לראות עליי כאלה כוכבים. יפה, הוא מנסה לראות עליי כוכבים. קרב כוכבים, קרב נינג'ות. אוקיי, אנחנו יורים אחד על השני. אני מנסה לנצח. מה, אתה גונב לי את זה? גנבת לי את זה? אני לא מאמין שהוא גנב לי את זה. איזה מעצבן הוא, אשכרה, גנב לי את זה. איך אתה מעז לגנוב לי את זה? אני הרגתי את כולם בעצמי. למה אתה גונב לי את זה? וואו, אוקיי, תקשיבו. אני לא מאמין שהוא גנב לי את זה. פשוט לא מאמין שהוא גנב לי את זה. טוב, הרקתי אותו כבר 3 פעמים רצוף, ואשכרה גנב לי שם את השיקויים. זה היה אמור להיות לי מספיק בשביל בעצם להשיג את ה... אוקיי, אין לי עוד שוריקנים. נגמרו לי השוריקנים. אין לי שוריקנים. טוב, בואו נחזור לבית. אני לא יכול לחזור לבית. אוי, אני צריך לחכות כדי לחזור לבית. אוקיי, בוא נסה להרוג אותו בלי השוריקנים. נסה פשוט להרביץ לו בלי השוריקנים. יש לו מקל. לא, אוקיי, הוא מתחבא. הוא מתחבא. טוב, בוא נחזור לבית, אין לי כוח אליו. הוא פשוט מתחבא ממני. הוא לא רוצה שאנחנו... הוא לא רוצה להילחם מולי באמת. וואו, עסקתי יחסית הרבה כסף. לא יותר מדי, אבל די הרבה כסף. אני יכול לשפר פה, אולי אם אנחנו נשפר פה דברים יהיה לנו עוד כסף. אוקיי, אנחנו בואו נשפר פה את הבית שלנו, כי הבית שלנו בינתיים נראה קצת פחות טוב, אז אני אבזבז כסף על שיפור הבית שלנו. עכשיו זה נראה יותר בטוח, ונקנה גם תקרה, נקנה גם מנורות, ונקנה גם מדפים, לא יודע מה אני עושה עם מדפים. כל מיני דברים לא שימושיים שמבזבזים לי סתם כסף. אבל לא נורא, לפחות שיראה כמו מוסך, לפחות שיראה כמו מוסך אמיתי. ואני צריך לקחת עוד שוריקנים מהקיר שלנו פה, אני אקח פה עוד קצת שוריקנים. לקחנו שוריקנים. חסר לנו 300 בשביל לקנות נשק בעצם אוטו יותר טוב, אז בואו נלך נהרוג אותם. ואני לא יודע אם זה מספיק רחוק כדי לפגוע בהם. נראה לי שזה מספיק רחוק כדי לפגוע בהם. טוב, בואו לא נבזבז שוריקנים, נתחיל להרוג אותם.
להרוג אותם, ונוכל לקנות את האוטו, בעצם את הטרקטורון. תמיד תשימו לב שאנשים לא באים אליכם ומנסים להרוג אתכם. תמיד צריך לשים לב לסביבה, לראות אם הם מגיעים אליכם או לא. הם מסומנים כאלה בכתום. הם מסומנים בכתום. טוב, עכשיו יש לנו מספיק כדי לקנות את הטרקטורון שלנו. אומייגאד. אומייגאד, תקשיבו, זה מטורף. בואו נקנה פה עוד קצת זבל, קצת דברים שלא עוזרים לנו בחיים. אומייגאד, יש לי טרקטורון מטורף. תקשיבו, הטרקטורון הזה באמת מטורף. הוא מטורף יותר מהסקייטבורד. אני לא יודע למה אני אוהב אותו יותר מהסקייטבורד. בואו נקנה פה עוד חיים. עוד חיים, עכשיו יש לנו 115 חיים, נכון? כן, לכמה זמן זה נשאר? אני לא יודע לכמה זמן זה נשאר. כל פעם שאני אוכל את זה, אני יכול בעצם להיות 15 חיים. יפה, אהבתי, אהבתי. איך? אנחנו צריכים להרוג 10 אנשים, ואנחנו צריכים לחסוך לנונצ'קוס 170 אלף. המחיר של זה זה 170 אלף, שזה די הרבה. אני חייב להודות שזה די הרבה. בואו נקנה פה מכונית. אוללה, קניתי מכונית, אבל אני לא יכול לנסוע בה. טוב, אני לא יכול לנסוע במכונית הזאת, אבל היא פה בשביל הפוזה. יש לי מכונית בשביל הפוזה. טוב, בואו נחסוך קצת כסף, ונוכל לשפר דברים אחרים במשחק. טוב, השגנו עוד קצת כסף. בבית אני לא רואה משהו שאני יכול לקנות אקסטרה. פה בחוץ אני גם לא רואה משהו שאני יכול לקנות, אבל יש אולי אופציה לעשות עוד קומה. אולי יכול להיות שאפשר לבנות עוד קומה או משהו בסגנון, אין לי מושג. אנחנו רוצים לחסוך ל... טוב, בואו נבנה פה את כל הדברים שאפשר. וואו, אוקיי. מכוניות פה עולות הרבה כסף. אנחנו בסך הכל מראים את זה, הופכים את זה למוסך. נראה כמו מוסך אמיתי, אני חייב לציין. והכל עולה פה מלא כסף. אנחנו, טוב, בוא נלך לנסות להרוג עוד אנשים. אולי ננסה לעשות את המשימה הסגולה. אני לא יודע מה זה המשימה הסגולה הזאתי, אבל נראה לי זה משהו מגניב. נראה לי שהמשימה הסגולה זה משהו מגניב, אז ננסה ללכת לעשות את זה. אנחנו נהרוג אותם, הם עדיין רמה 1. אני לא יודע למה הם עדיין רמה 1, אבל הם, אולי יש כאלה, אולי יש שם בוסים או כאלה שהם רמה יותר גבוהה. שאין לי מושג, אין לי מושג, אבל אנחנו רוצים לחסוך גם לדברים אחרים. יש נשקים שאפשר לחסוך עם, שעולים 5,000 כאלה. אז נשיג גם 5,000 בשביל לקנות נשקים. בואו ננסה לנסוע על הסגול הזה. אני אנסה לנסוע פה על הסגול. נראה מה זה עושה. אולי יש שם מלא מפלצות, אולי יש שם בוס. אולי אם ננצח את הסגול הזה, אנחנו נוכל להרוויח דברים מטורפים. בעיה שלי שאני לא יודע איך להיכנס, כי הכל פה, הכל פה נראה לי חסום. או ש... אוקיי, אפשר להרוג את זה, יפה. להרוג פה את הלייזרים. ואז נוכל להיכנס לבפנים. אוקיי, פרצנו את זה. אוקיי, יש פה מלא מפלצות. יש פה הרבה אנשים שצריך להרוג אותם. וואו, אוקיי, ומה יש פה? מה זה המקום הזה? וואו, עוד גנרייטור. אוקיי, הוא מביא כל פעם הוא מביא 300 בדקה. וואו, אוקיי. אני חייב להשתלט עליו. אם אני משתלט עליו, הוא הופך להיות שלי. הבנתי, בינתיים הוא של מישהו אחר. הבנתי, אפשר להשתלט עליהם ואז הם מייצרים לנו הכנסה נוספת של כאלה. עכשיו הוא שלנו. אוקיי, עכשיו זה שלנו ואנחנו נוכל להרוויח מזה את הכסף. הם עכשיו חברים שלי. הבנתי, עכשיו הם חברים שלי. איך אני מקבל את ה... לאן קפצתי? הם עכשיו שלי, הם עכשיו עובדים בשבילי כולם אחרי שאתם... אתם רואים? עכשיו הוא הפך להיות שלי. השאלה שלי, איך אני מקבל את הדברים האלה? איך אני מקבל אותם? זה משגר אליי? לאיפה זה מופיע? אני מקבל את זה... מפה אני... זה שואב לי את זה עד הבית, הבנתי. נכון, ליד הבית, בבית שלנו פה, את
אתם רואים? עכשיו זה אמור לשוב לנו קפצ'ור. הנה, פה זה הקפצ'ור, וזה מביא לנו לפה. הבנתי, יפה. זה יפה, יש פה מישהו שבא להרוג אותנו, בואו נהרוג אותו חזרה. בואו נתקיף אותו חזרה, נראה לו שהוא לא יכול להרוג אותנו. נראה לו שאין לו סיכוי מולנו, אנחנו יותר מדי טובים בשבילו. ונוכל להרוג אותו, ונשאר לו קצת חיים. נשאר לו קצת חיים, אוקיי, מתחמק ממני, הוא מתחמק ממני, בוא אליי. והוא מנסה לברוח. מנסה לברוח, והרקתי אותו. אף אחד לא בורח ממני. טוב, בואו נחזור לבית שלנו וניקח את ה... את ה... בעצם... את האוטו שלנו. את הטרקטורון. פה אפשר להשיג עוד חיים. עוד חיים זה מגניב, אבל יש פה עוד חפצים שאפשר לעשות. אני רוצה לחסוך לעוד חיים. כי למה לא? מעניין אם הוא עוד פעם יבוא אליי. מעניין אם הוא עוד פעם יבוא אליי. בינתיים נקנה פה עוד קצת שטויות לגרש שלנו, שיראה יותר יפה. בואו נקנה את זה ונלך. בואו נלך להשיג עוד. אני יכול לראות כמה כאלה יש בבעלותי, שאני לא יכול לראות. לא נראה לי יכול לראות כמה יש בבעלותי, אבל זה גם לא רשום לי שזה שלי, אתם מבינים? פשוט לא רשום שזה שלי, אז זה קצת בעייתי. מלא היה פה סימן שלי בגדול שהייתי יודע שזה שלי. שאלה אם מישהו יבוא להשתלט לי על זה עכשיו או לא. כן, מישהו בא אליי לבית, הוא מנסה לפרוץ לי לבית. יש פה עוד מישהו שמנסה לפרוץ לי לבית, בואו נלך לנסות להרוג אותו חזרה. עזוב לי את הבית, אני לא רוצה שתיכנס לי לבית, יא פורץ, הוא מנסה להשמיד לי את הבית, אני לא מאמין. אני לא מאמין שהוא מנסה להרוג לי את הבית. בואו ננסה להרוג אותו, ננסה להשמיד אותו. אשכרה מנסה לפרוץ לי לבית. לא מאמין שהוא מנסה לפרוץ לי לבית, אוקיי. נראה בו, ונהרוג אותו. פעם, תמות! תמות! והצלחנו להרוג אותו. הצלחנו להרוג אותו, מעניין כמה כבר הרגנו. מעניין כמה כבר הרגנו, עדיין, נראה לי הרגתי איזה 5. נראה לי הרגנו איזה 5. זה לא מספיק. תקשיב, המשחק הזה באמת מגניב ומטורף. ואני יכול לאכול פה עוד פיצה, אני יכול לאכול רק אחד מהם, הבנתי, אנחנו צריכים אחד כזה של 50. אני רוצה להשיג קצת כסף כדי שיהיה לנו מספיק בשביל הנונצ'קות, אנחנו צריכים 170 אלף. אוקיי, אני מפסיק לבזבז כסף על שטויות, ואני הולך להרוויח כסף כדי בעצם לקנות את הנשק השלישי שהוא אמור להיות... אולי הכי חזק, בואו נמשיך להרוויח כסף. אנחנו משיגים כסף די מהר. אני לא יודע איך אפשר להשיג יותר כסף יותר מהר ממה שאנחנו משיגים. ופשוט נרביץ לזה בלי סוף. אתם רואים, זה מוריד 12. זה מוריד, זה גם מוריד 12, אוקיי. אז הם נראה לי מורידים אותו דבר. נראה לי הנשקים מורידים אותו דבר, וזה סתם בשביל הפוזה או יופי, אני לא יודע. טוב, חסר לנו עוד 30 אלף. ננסה להשיג את זה כמה שיותר מהר. וואו. אוקיי, בואו נראה כמה אנחנו משיגים מהדבר הזה שם. אנחנו עדיין לא משיגים הרבה. חשבתי שזה הופך ל-300 כל שנייה, אבל אולי עוד פעם השתלטו לי על זה. אני לא יודע איך אני בודק האם השתלטו לי על זה או לא. קודם כל בואו נשיג את הנשק השלישי שלנו. אנחנו חסר לנו עוד 15,000 בשביל להשיג את הנשק השלישי. רוצה להשיג מלא כסף. הם כל היום הולכים שם מכות והוא כל היום טוחן פיצה. מיכאל אנג'לו. כל היום טוחן פה פיצה. אוקיי,
אוקיי, חסר לנו עוד 7,000 בערך כדי להשיג את הנשק השלישי. יאללה יאללה יאללה, מהר מהר מהר, אין לי את כל היום, אני רוצה להשיג את הנשק השלישי. חסר לנו עוד קצת וסגנו מספיק, סגנו מספיק חברים, בואו נקנה את זה. וואו, אשכרה הסגנו את המונצ'קות, את הנונצ'קות, זה מגניב, זה באמת מגניב, הוא נראה לי הרבה יותר חזק. תראו, הוא מרביץ, הוא מרביץ, הוא מוריד 10, אבל הוא מרביץ הרבה, הוא עושה כל שנייה קריטיקלית כמעט. אתם רואים, הוא מרביץ די הרבה, מרביץ חסית חזק. טוב חברים, בכל מקרה זה היה המשחק, אם אהבתם את הסרטון, תנו לייק, תגיבו אם אתם רוצים לשחק במשחק המטורף הזה בעצמכם, משאיר לכם קישור למטה, אוהב את כולם, נתראה בסרטון הבא.